זה, אני עכשיו עומדת פה על הקצה של החומה. אני רואה ברקע את כל העיר העתיקה, אני קשורה, אני עם קסדה עליי. אני עכשיו נשענת אחורה. אני מחוברת כאן לרתמה ולשתי חבלים. המדריך אומר פה שאני מאוד, אני מבוטחת לגמרי. אני יכולה להתחיל לרדת? שאני אחורה. תפסלות לי שאין אחורה. אוקיי, אני מתחילה לרדת. יד על החבל. שאני אל תפסלי. ברגע שתשעני כבר, תשעני את הרגליים, תשעני אותם. כן, זו פעם ראשונה. אוקיי, אני משארת את הרגליים שלי. Yeah.